אם שאור לא יימצא בבתיכם. שואלת הגמרא, לא יראה לך חמץ ולא יראה לך שאור. אומרת הגמרא, יכול יתמין ויקבל פקדונות מן הנוכרים, תלמוד לומר לא יימצא. אין לי אלא בנוכרי שלא כיבשתו, ואין שוראים לך בחצר. זאת אומרת, אין לי, אולי אני אגיד שכל האיסור זה דווקא בנוכרי שלא כבוש תחת ידך. זאת אומרת שהוא לא משועבד לך. אבל מאיפה אני אלמד שגם אם זה נוכרי, שגם אם הוא כבוש תחת ידך, שהוא, מה שאתה תגיד הוא יעשה, מאיפה נלמד שגם זה אסור? אני אומר לומר, לא יימצא. לא יימצא בבתיכם. שבעת ימים שאור לא יימצא בבתיכם, אסור שיהיה מצוי שאור בבתיכם. אז שאלנו אתמול, לכאורה צריך להיות ההפך. הפוך צריך להיות. אם זה נוכרי שהוא כפוף תחת ידך, אז בכאורה זה כמו שלך. זה פשיטה. מה החידוש? שאפילו שזה גוי שהוא לא כפוף לך, גם כן אסור. איפה יש חידוש יותר גדול? שהוא לא כפוף. אם הוא לא כפוף תחת ידך, אז הייתי אומר, שמע, אבל זה לא שלי, הוא לא כפוף תחת ידי, אולי זה יהיה מותר, תגיד לי, תביא פסוק, שבעת ימים שאור לא יימצא בבתיכם. אבל אם זה גוי שהוא כפוף תחת ידך, אז זה לכאורה, זה כמו שלך, זה היד האריכתא, זה היד הארוכה שלך. אולי נראה, זה לכאורה פשוט יותר שאסור. והגמרא מתחילה ההפך. זה פשוט, זה כאילו, פשוט שמותר, פחות חידוש, זה אם, אתה לא, אם הוא לא כפוף תחת ידך. ואיפה יש חידוש יותר גדול, אם הוא כפוף. לכאורה, צריך להיות הפוך. זה עכשיו הגמרא שואלת. איזה שורה אנחנו? נקרא את הסוף בשורות הצרות. זה 10 שורות בתחילת ה... קופץ עכשיו? מה? איך לא קראת למעלה? לא, קראתי למעלה, עכשיו אני קורא את הנקודתיים לקראת הסוף. אמר מור? אמר מור, כן. אומרים דבר כזה? אמר מור. אה? אומרת הגמרא, בסדר? אמר מור, לא יימצא. שואלת הגמרא, כלפי לאיה, כלפי לאיה, זאת אומרת, בדיוק ההפך, איפכא מסתברא. הסברה היא הפוכה. לאיה זה כאילו להיה, לאיפה? כאילו, לאיפה הדברים נוטים? הדברים הם צריכים להיות הפוכים. אם זה גוי שהוא כפוף תחת ידך, אז הסברה היא פשוטה יותר, שאסור שהחמץ יהיה ברשותך. זה כלפי לאיה. זאת אומרת, והברייתא אמרה, הדברים הפוכים. הברייתא אומרת, אם זה גוי, אין לי אלא בגוי, שלא כיבשתו. מאיפה נדע שאם זה גוי שהוא כפוף תחת ידך, שאסור? לכאורה, כל שכן. אם גוי שהוא לא כפוף תחת ידך אסור, כל שכן שאם הוא כפוף תחת ידך שאסור. פשיטה. אז אביי אמר, אמר אביי, היפוך. אז באמת אביי אומר, תהפוך. אין לי, כאילו המהלך של הגמרא הוא ככה, אין לי אלא בגוי שכיבשתו, שהוא כפוף תחת ידך. מאיפה נלמד שגם אם זה גוי שהוא לא כפוף תחת ידך, מאיפה נלמד שאסור שיימצא ברשותך? תלמוד לומר שבעת ימים שאור לא יימצא. זה אביי אמר. אביי אמר היפוך. אביי הוא, זה דרכו. מי שרגיל, תמיד תראו מחלוקות של אביי ורבא. אביי אמר היפוך. מה זה היפוך? תהפוך. איך הסדר של הברייתא? שבעת ימים שאור לא יימצא בבתיכם. מזה מה הגמרא לומדת? שאסור שיהיה חמץ ברשותך, גם אם זה לא שלך, גם אם זה של הגוי. טוב, איזה גוי? שואלת הגמרא, אומרת הגמרא, אין לי אלא בגוי שהוא לא כפוף תחת ידך. מאיפה נלמד שאם זה גוי שהוא כפוף תחת ידך, שגם כן אסור? הוא לא יימצא בבתיכם, מכל מקום.
אז אנחנו שאלנו, לכאורה צריך להיות ההפך. אין לי אלא בגוי שכפוף תחת ידך. מאיפה נלמד שאם הוא לא כפוף תחת ידך, שגם אסור? תלמוד לומר, לא יימצא. ככה צריך להיות. אז אביי אמר, כן, באמת ככה צריך להיות. תעשה, גזור, עתק, עדבק, תשנה ככה, ככה צריך להיות, זהו. זה אביי. רבא אמר, לא, אל תהפוך. למה להפוך? תשאיר את הברייתא כמתכונתה. רק מה שהברייתא אומרת, אין לי אלא בנוכרי שלא כבשעתו, זה לא הולך על... זה לא הולך על הסיפה, זה הולך על הרעישה. מה כתוב ברעישה? רבא אמר לעולם לא טיפוך, והרעישה קיים. מה למדנו ברעישה? שלך אי אתה רואה, אבל אתה רואה של אחרים ושל גבוה. ככה למדנו. לא ייראה לך חמץ, ולא ייראה לך שיעור בכל גבוליך. אז הגמרא דורשת מעליך, זה כאילו כתוב שלך. שלך אי אתה רואה, אבל אתה רואה של אחרים ושל גבוה. על זה תגיד, אין לי אלא בנוכרי שלא כיבשתו. שאני רואה. שלך אי אתה רואה, אבל אתה רואה של אחרים. אז אולי אני אגיד, איזה חמץ מותר לך שיהיה לך בבית? נוכרי שלא כיבשתו. זה גוי שלא כיבשתו. אבל אם זה נוכרי שכיבשתו, אולי זה נחשב כשלך ואסור? כן. אולי, תלמוד לומר לא. תלמוד לומר לא יימצא. בסדר, זה כבר הפסוק השני. לא. לא שלא יראה לך. תלמוד לומר לא יימצא, להתיר. להתיר? לא לבטיר, שבחצר שלו, עובד שלו, יכול שיהיה לו חמץ של הגוי שלו שלו? שלו שיש שלו. של הגוי שלו? איך עומדים את זה? לא, למה? איך להתיר? כן, להתיר. איך? כן, תגידו מה קורה. לא יראה לך. אני לומד, לא יראה לך חמץ. איזה חמץ? ולא יראה לך שיעור. שלך, משלך, בוא איזה שלך. אומר את הגמרא, בוא נסדר. לא יראה לך חמץ, ולא יראה לך שיעור. לפי רבא. שלך אי אתה רואה, אבל אתה רואה של גוי. איזה גוי? שלא כיבשתו. אין לי אלא בנוכרי שלא כיבשתו. למה? כי זה כמו שלך. ושלך אסור שתראה. שלא כיבשתו. שזה לא שלך. שלא שלך. שלא שלך יהיה מותר. מניין שאפילו אם זה של גוי שהוא כפוף תחת ידך שיהיה מותר? לא יימצא. תלמוד לומר לא יימצא. נו, איך מותר? איך מותר? איך? איך מותר? כי זה כמו שלך. כי לא יימצא, מה? איך אני לומד? איך אני לומד לא יימצא? מצוין, זה הגמרא שואלת. מצוין מה שאתה שואל. לא, אני לכאורה. אבל שנייה, אתה כבר כאילו הבנת, אתה שואל עכשיו, אתה צועק הצילו. אבל קודם שיהיה מובן, מה הצילו פה? איך המהלך של הגמרא? אז מה עוד ללמוד מהלא יימצא שמותר לך? איפה הוא? יכול מעשה אלוקים, כן. יש שם גם ככה. לא יימצא. לא יראה לך, זה אסור גוי שלא ברשותך. שלך אסור. ושלך, איך אנחנו לומדים שמותר? שגוי שלך? איך לומדים גוי שלך? שכתוב לא יימצא. איך זה? לא יודע. אתה לימוד הבנת? כן. אתה הגיון? לא הבנתי, כן. מה זה? לא יראה לך חמץ ולא יראה לך שיעור בכל גבוליך. זה פסוק אחד. נכון? רואים? הפסוק השני כתוב, שבעת ימים. שיעור לא יימצא בבתיכם. זה השני הפסוקים. לא יראה לך חמץ ולא יראה לך שיעור בכל גבוליך. הפסוק השני, שבעת ימים, שיעור לא יימצא בבתיכם. הגמרא דורשת ככה. לא יראה לך חמץ ולא יראה לך שיעור. לא יראה לך, שלך היא אתה רואה. זאת אומרת, דווקא שלך, חבילת דיסקיביטים שלך אסור לך להשאיר בבית. אבל אם זה חבילת דיסקיביטים של הגוי, מותר לך שיהיה אצלך בבית. איזה גוי? אומרת הגמרא, אין לי אלא בגוי, נגיד דווקא אם זה גוי כזה שהוא לא כפוף לך, הוא מה בא לו עושה? אז כיוון שאני אגיד, הגוי הזה הוא יש לו אוטונומיה ברשות, הוא עצמאי לעצמו, אז דווקא כזה גוי שהוא שם אצלך בבית אז מותר. אבל אם זה גוי שהוא כפוף תחת ידך, הוא כמו היד הארוכה שלך, אולי נגיד שעשו. באה התורה ואומרת, לא, שבעת ימים שיעור לא יימצא. מכאן אני לומד שמותר, בין אם זה גוי שכפוף תחת ידך, בין אם זה גוי שלא כפוף תחת ידך, בכל האופנים מותר.
רק השאלה היא, עד כאן מובן, השאלה היא פה, הצעקה, אתה הרי רוצה להתיר שיהיה חמץ ברשות הישראל, אז איך אתה לומד מהפסוק שבעת ימים ישראל לא יימצא? איך אתה לומד מהפסוק לא יימצא? לא יימצא שלך. אתה רוצה אבל להתיר. כן, שלך לא יימצא, לכאורה. איך הוא צמח שלך פה? בתכן. בתכן. בתכן? משלכם. הגמרא דורשת פסוק אחר. אומרת הגמרא, כיוון שכאן כתוב, לא ייראה לך חמץ ולא ייראה לך שאור, פעמיים כי טוב. מהליכה. כן. כאן לא צריך פעמיים. מספיק שיהיה כתוב, לא ייראה חמץ ולא ייראה לך, או לא ייראה לך חמץ ולא ייראה שאור. לא יראה לך חמץ ושאור. לך אחד פה מיותר. אם אין לו עניין לגופו, תקפיץ אותו לשם. תקפיץ אותו לפרשת ראה, שם כתוב שבעת ימים שאור לא יימצא, אז כאילו כתוב שבעת ימים שאור לא יימצא לך. כאילו. עכשיו תקשר את זה, אהרון. ואז אני אומר. ואז כיוון שכתוב כאן שבעת ימים שאור לא יימצא לך, אז מכאן אני לומד, שלך. דווקא, אז פסוק אחד לך בא להגיד לי, על גוי שהוא כפוף תחת ידך. פסוק שני בא להגיד, על גוי שהוא לא כפוף תחת ידך, שבכל מקרה, אבל גוי מותר לו לאכול חמץ, אז... שיוכל הוא, כן, אבל הוא מוצא את זה אצלך בבית. הוא מוצא אצלך בבית, אבל הוא בטריטוריה שלו, הוא רוצה לשמוע חמץ. זה לא בטריטוריה שלו, הוא אוכל. אבל הוא אצלך, מה... לא, הוא אכל והלך. לא, אבל... זה תכף השוק. רגע, אבל למה אני לומד מהראשון לגוי שלא כפוך? ותגיד להיפך, למה שם? רגע, אם אתם נגיד לזה גם, מה אפשר? לא, אבל איפה החידוש יותר גדול? לא, איפה החידוש יותר גדול? זה שכפוף אליי אני יכול להשתות. זה ש? זה שכפוף אליי. לא בישון אני יכול להשתות את עצמי. זה חידוש יותר גדול. זה חידוש יותר גדול. מה, היא אומרת. טוב, אתה אומר. שאני אמור לחדש את זה. איך זה נקרא לו עוד שמצפיצים את הלכה למטה? איך עשו? הבנתי את המהלך, אבל... אם אינו העניין לגופו, אם לעצמו של הפסוק... איך אני יודע לאיפה להביא אותו? איך אני יודע לאיפה להביא אותו? אה, לאותו נושא שאני אראה שיהיה פסוק שם. לא, הגמרא, אם הגמרא דורשת, נדרוש, אם הגמרא לא דורשת, לא. כי בבתיכם, לא, בבתיכם זה לא אומר על החמץ כלום. לא, דווקא הבית שלך, לא. אני מדבר על הבית שלו, אלא מה מדבר? בשדה, ימות ארבע. למדנו אתמול על השדות, על הבורות, שיחים, מערות, דיברנו אתמול על השדות. נכון? דיברנו אתמול על הבורות שחילו מערות, שבשדות. גמרא דרשה, נכון? זוכרים? גמרא אומרת, אין לי אלא בבתיכם, פנחס. גמרא אמרה, אין לי אלא בבתיכם. מאיפה לומדים שגם בשדות אסור? אומרת הגמרא, כתוב ולא ייראה לך חמץ, ולא ייראה לך שאור, איפה? בכל גבוליך. מה זה בכל גבוליך? גם אם זה בחצר, גם אם זה בשדה, אבל זה שלך, זה גבולך. אז גם שם יש לך איסור שלא ייראה ולא יימצא. אני אראה הפסד עושה לו. עם מה? עכשיו נוצר כאילו... מה יהיה? הפסד. מה זה הפסד? הפסד. מה הוא מפסיד? אדם חייב למסור כל ממונו בשביל לא לעבור על לא תעשה אחד שבתורה. לא למסור את נפשו, למסור את ממונו. יבוא האדם יגיד לך, תתגלח בתער, או שאני לוקח לך את כל הארנק שלך. קח את הארנק. למה הארנק מפרנס אותי? זה לא פיקוח נפש, הוא לא אומר אני רוצה אחותך. הוא אומר, אני לוקח לך עכשיו את כל הארנק, יש לך בארנק משכורת שנתית, לא חודשית. אם אתה לא עכשיו מתגלח בתער, או אם אתה לא אוכל עכשיו חזיר, אני לוקח לך את כל הכסף שלך. קח את כל הכסף, כפרה הכסף, ואני ברוך השם בריא ושלם. הרב, עכשיו כאילו ייווצר איזה מעין אבסורד. בן אדם יכול לבטא את החמץ שלו ולהשאיר אותו בבית. אם לא חמץ שלו אוכל, הוא לא יכול להשאיר. החמץ שלו הוא כן יכול להשאיר. חמץ שלו גם כן אסור לו להשאיר. זה לא ביטול אמנם, אבל לא משהו. לא, אסור. מה אסור? אסור, כבר דיברנו על זה בפתיחה למסכת, שאומנם ביטול... אדם מבטל חמץ שלו ומוכר. אומנם מדאורייתא מועיל ביטול, אבל החכמים הצריכו גם בדיקה, כיוון שהאדם... עושה בדיקה ואתה משאיר. אסור להשאיר בבית. אבל
חמץ שלך, אסור לך להשאיר אותו בבית. אתה עושה ביטול, אתה משאיר. אבל הוא לא שאלה של הגוי. אתה עושה ביטול במחיר, אתה משאיר. זה כבר מחרת אותו, זה לא הגוי, זה לא שלך. לא, אבל אתה מוכר... אם אתה עושה ביטול, לא עשית ביטול לחבילת ביסקוויטים שמכרת. אתה לא יכול לעשות ביטול על מה שלא שלך. אתה מכרתי ואני משאיר את זה אצלי. על מה שלא ראית, אתה לא עושה ביטול. אז איך... אז עוד פעם, אז הנה המקום שאסור להשאיר שמוכרים. מותר, למה אסור? מפה למה משאיר אותך? המקום שלא משאירים. שם לא יראה לך, לך לא, של אחרים כן. נכון? לא יראה לך חמץ ולא יראה לך סר. לכם יש שלכם. רק מה? בכל גיבול איך יש להגיד את זה? רק מה? זה אחד לקודם. פעם? איך? אמר לכם משלכם. זה אחד לקודם. זה סוכות, זהו, לקחת את לכם משלכם. מה שכן... לך משלך. מה שכן, וזה קצת בלבל אותנו את מה שנשאר לנו פה אחד, שהגמרא אמרה... הגמרא אמרה, יכול, יתמין ויקבל פקדונות מן הנוכרים, תלמוד לומר לא יימצא. מהמילה הזאת לא יימצא, אז הגמרא דורשת שלא יהיה מצוי בכלל. ואתמול, לא משנה, כן, גם אם זה של גוי, אסור שיהיה מצוי בכלל. ואתמול למדנו לא יראה לך חמץ ולא יראה לך שאור. זה למדנו שלך יהיה תרווה, אבל אתה רואה של אחרים ושל גבוה. אז תחליט, מותר או אסור? זה השאלה שעדיין נשארה לנו. מהפסוק לא יימצא... מהפסוק לא יימצא, אנחנו דורשים שלא יהיה מצוי בכלל. גם אם זה של גוי, אסור שיהיה מצוי ברשותך חמץ. מהפסוק לא יראה לך שאור, אני לומד, דווקא שלך. אבל אם זה של גוי, אז מותר. אז תחליט, מותר או אסור? מותר להשאיר חמץ של גוי בבית? או אסור להשאיר חמץ של גוי בבית? זה עכשיו. קשה. הגמרא תשאל. והגמרא תחלק, ונראה את זה אחר כך בהלכה, בשולחן ערוך איך הוא פסק, ומזה נלמד איך מתנהגים היום לגבי המכירת חמץ. וכמו ששאלת מקודם, מה שסניר שאל, והי תנא בשורה השנייה של הצרות מלמטה, והי תנא מהדרה היתרה ונסיב לקרא לאיסורה, איך? אתה רוצה להתיר אם זה חמץ של גוי, בין אם הוא כיבשתו בין אם לא כיבשתו, מותר לך להשאיר את זה בבית. מאיפה הגמרא לומדת את זה? לא יימצא. הרי אם לא, לא יימצא זה משמע לאיסור. בסדר, אבל... הגמרא משום שנאמר לך לך, תראה זה אם פעמיים נאמר לא יראה לך חמץ, לא יראה לך שאור, אז כאן אחד לך הוא מיותר. תגזור אותו, תשלח אותו לפרשת ראה, פרשת השבוע, שם כתוב שבתם עם שאור לא יימצא בבתיכם, כאילו כתוב שבתם עם שאור לא יימצא לך. דווקא לך, שלך. אבל אם זה של גוי, מותר. בנוגע לשאלה השנייה ששאלנו, הרי מי לא יראה לך למדנו שדווקא אם זה שלך אסור. ומשבעת ימים שאור לא יימצא, משמע שאסור שיהיה מצוי, בכל מקרה. זה עכשיו הגמרא תשאל. אמר מור... אמרנו, לא יימצא לך, מה? שבעת ימים יימצא לך, מה? נכון, אנחנו ככה תרצנו עכשיו, אבל חלק מהברייתא... הלום טלפון? תראה, בברייתא, איפה שיש תוספות משום דכתיב, לך לך תראה זימנה? כן. אז מעל זה שלוש שורות. יכול, יתמין ויקבל פקדונות מן הנוכרי... תלמוד לומר... לא יימצא. מה לומדים מהפסוק הזה? האם מותר לך לקבל פיקדון מהגוי? מוחמד דופק אצלך בדלת בפסח, אומר לך, יש לי פה איזה קופסת אורגלחים, תשמור לי את זה, אני יוצא לטיול, עד מחר. לפי הלימוד הזה, אם הלכה שעברנו... לפי הלימוד שלמדנו יהיה מותר, אבל לפי מה שכתוב כאן... לא, לפי הלימוד הזה לא יהיה מותר, אם לא למדנו אותו כאילו. לא יהיה מותר. זה אסור. אבל מהפסוק לך, לא יראה לך חמץ ולא יראה לך שאור, אני לומד, זה מותר. תחליט, מותר או אסור? בקיצור, מותר להשאיר אצלנו חמץ בבית אם זה של גוי או שאסור? מחלק אחד, מלימוד אחד, אני רואה שמותר. מותר להשאיר ואסור לראות. מה? מותר להשאיר ואסור לראות. להחביא אותו. לא, מה זה משנה? כי אם אתה מוכר חמץ אתה מחביא אותו, לא? לא, לא, לך אם. אם אתה יכול להחביא את זה, יכול גם להוציא אותו. של גוי, לא שלך. יש לו יראה ולא יימצא. לא שלך. שומר אותו לבוא.
בואו נראה מה הגמרא מתרצת. זה עכשיו הגמרא שואלת, והגמרא תתרץ. אמר מור, קרא את זה. אמר מור, בשורה הראשונה של הרחבות. בכל. לא יימצא. מה זאת אומרת? יכול, יתמין ויקבל פקדונות מן הנוכרים? האם יהיה מותר ליהודי לקבל פקדונות מן הנוכרים? תלמוד לומר, מה זה לא יימצא? מה זה לא יימצא, אחיה? מותר. שלא יהיה מצוי. שאסור שיהיה אצלך החמץ, גם אם זה לא שלך. גם אם זה של גוי. למדנו הפוך. שואלת הגמרא, אמרת רישא, קרא דן, אמרת רישא. אמרת רישא שלך, אתה רואה אבל ואתה רואה של אחרים. מאיפה למדנו את זה? מהפסוק לא ייראה לך. מה השמה? רק שלך. דווקא אם זה שלך, אבל אם זה של מוחמד, מותר. אומרת הגמרא, לקשיא. יפה מאוד, תלוי, הכל תלוי אם קיבלת אחריות על החמץ הזה או לא קיבלת אחריות על החמץ. זה אם אתה רוצה להגיד את המשגיח הזה יותר אחריות. מצוין, מי אמר? לא יודע, נראה, זה יותר הגיוני. אם נגיד לך כסף, אתה יותר כמה סוגי שומרים יש? ארבעה סוגי שומרים. אתה אומר שיש סוג שומר אחד. יש חינם, יש כסף. שכר חינם שואל בסוחר. טוב. אז אנחנו נתייחס עכשיו על שומר חינם ועל שומר שכר. הגוי דופק אצלך בדלת, אומר לך, יש לי קופסת ביסקוויטים, אם אני עוזב את הבית לשעה, חוזר, אין קופסת ביסקוויטים. הילדים יבלעו על הגיונים. לא יהיה חבילה. תמור לי אותה, עד שאני אחזור. בפסח. בפסח. מותר או אסור? אומרת הגמרא, תלוי. אם היהודי מקבל אחריות על החמץ הזה, או שהיהודי לא מקבל אחריות, היהודי יכול להגיד לגוי, תשמע, תניח את זה פה. והיה, והחבילה הזאת תלך לאיבוד. תניח את זה פה, מקבל אחריות. לא? אתה רוצה שנשמור לך? כך. אם הגוי בא ונותן לך כסף... מה? אתה רוצה לשמור לך? לא, השאלה היא איזה שומר. יש שומר חינם, ויש שומר שכר. שומר חינם, הוא פטור בגניבה ועבדה. אם זה נגנב, הוא חייב בפשיעה. אם הדלת פתוחה, הוא יושן עם דלת פרוצה, כל מי שבא ברוך הבא, אז אתה לא שומר, אין לך מינימום של שמירה. שמירה זה לפחות שיהיה במקום שמור. שומר שכר, שומר שכר, אז כבר עלייה דרגה, תשמע, אני נותן לך כסף, חייב כבר בגניבה ועבדה. אז יש מחלוקת ראשונים, מה זה נקרא האחריות שהגוי מקבל תמורה מהיהודי, עם אחריות כזאת של פשיעה או רק אחריות של גניבה ואבדה. אבל בכל מקרה יש איזה מינימום של אחריות שהיהודי צריך לקבל תמורה על הפיקדון הזה, ואז יהיה ליהודי אסור להשאיר את זה אצלו בביתו. אבל אם החמץ הזה אין ליהודי שום אחריות עליו, זה חמץ של גוי ואין ליהודי שום אחריות, גם במידה והיהודי פשע בשמירה, אז באופן כזה יהיה מותר להשאיר את זה חמץ בבית. אז למשל, החמץ הזה שאנחנו עושים, שאנחנו מוכרים את החמץ מרשותנו, אנחנו לא אחראים למה שיקרה. אין לנו אחריות למה שיקרה לחמץ הזה. אם יבוא עכבר ויאכל שם ויחרסם שם, זה לא מעניין אותי. אז אם הוא נכנס לבית ועכשיו פותח את הארון של החמץ ומתחיל לקחת. כן. בחג עצמו, אתה לא יכול להגיד לו פשוט אתה צריך להגיד. כן, אז דיברנו על זה. אני אומר לגוי, רגע, שילמת? לא, זה לא סתם גוי אחר. לא, לא שילמת. זה שומר מה? אני שומר אותו? שומר ו... לא, אתה שואל טוב. שומר בחינם, אה? הוא שואל. לא, אסור לי אפילו להיות שומר חינם. למה? אמרת לפני זה אם הוא שומר חינם, הוא אומר לו תניה. אבל אתה רואה בן אדם לוקח, מה לא תעיר לו? לא שומר לזה אבל השאלה... ושכר, וזה, אתה מבין אדם שנכנס לוקח, הוא יכול לקחת דברים אחרים לבד, לא חמץ. הוא צריך את החמץ. בן אדם זר נכנס לך לבית. הוא רוצה למה לוקח. אתה נניח, מכרת חמץ. כן. יופי. נכנס איזה תאילנדי, בפסח. נכנס אליי לבית. נכנס אליך לבית. רוצה לבלע קצת מהחמץ.
שאתה בחרת אותו. הוא התחרפן, רב המקול, אתן חמץ, אני יודע שאתה צריך... קודם כל אני שומר חינם. זה לא משנה, הוא סוצר אותו. לא, אני אמר שאתה שומר חינם. הוא לא שומר, הוא לא משנה, הוא נכנס אליי לבית. מה אתה? מה אתה? אני אדבר עליך. מה אתה? זה מה שאני שואל, מה הוא? כשהחמץ אצלך בבית בפסח, מה אתה? מה? אתה שומר על החמץ? אתה מכרת אותו, אז זה לא שלך. כן, אבל אתה נכנס אליי לבית, ואין עליו עניין אותו שם. נכנס אליך, אתה הרשית לו להיכנס, ואתה עכשיו היית נותן לו מבוטה בראש. אתה אמר, חבר שלך, גוי, ערבי נהג בא אליך לבית בפסח, בא, בא איזה בגור דיסקי, ואתה תביא אותו, אני רוצה לקחת אותו. בא, גם פתחת, רון, הזיז רעה, לקחת. איפה הרבים שלך? זה לא שלך, אני אומר לו. אז זה לא שלך, אני רוצה לקחת אותו, תן לי. אתה רוצה לקחת אותו. זה לא שלך, זה לא שלך. זה לא שלך, זה לא שלך. אני שואל מה, אתה שומר חינם, מה אנחנו פה בואו? סוף הזה שומר חינם, אסור אבל. מה אסור? להיות שומר. אז זה מה שאני אומר, אני יכול לקחת אותו, מה אתה צריך לעשות, להגיד לו. אבל אסור לעצור אותו. זהו. לא שלך, אתה... כן, אבל... אתה לא יכול לקחת את זה, זה לא שלך. מה הקשר? זה לא שלו גם. אני רואה ברחוב אדם מכה איש אחר, לא אגיד לו מה אתה עושה? לא, דווקא, הוא היה לך לבוא, אני רוצה את הבקבוק הזה. אני רואה בן אדם, בא משה, משה זה לזכירה כזה. אתה רואה בן אדם, הוא עולה פה, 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 הוא אני מבחינת שלך, אל תתאר. אתה לא יכול לשלוח, אתה לא יכול לשלוח. אתה יודע שהבא